D-slaving. אמיר, אנחנו הולכים על הסקאד או אנחנו או אתה רוצה להתפסל? רגע. היינו צריכים ללכת על הנון מם. טוב, תוריד אותו ונמשיך. אני בינתיים אחפש אותו שינהל עליי או בעיניים. זה היה ממש מהיר. אין ריינג'. אבל אני לא מבין איך יצאת מנקודת הנחה שלא התקפו אותך, מה אתה בודד? And sleep. זה היה ברור שהם יורידו אותנו. Roger, engaging. אבל זה היה הרבה יותר מהר אפילו ממה שאני חשבתי. אמיר, תיזהר, יש פה F-16, כן. הוא לא שלנו. And sleep. הוא הולך לחטוף מהתותח. פעם ראית אפאצ'י מפיל F-16? אני גמרתי, אבל הוא נפגע ממני. הוא עדיין באוויר, אבל הוא עדיין באוויר, הוא חוזר לכיוון המסלול. אני לוקח מסוק חדש. טוב, תחשבו... אוקיי, אבל מישהו הוריד את הסקאד, אוקיי. אז מישהו הוריד את הסקאד, אז אנחנו יכולים לוותר על המטרה הזאת. תגיד שוב, חיסלת את הסקאד. הבנתי, אוקיי. מברוק. מי הוריד? מי הוריד? לא יודע, אבל מישהו... כנראה... כן, אמיר. אבל עכשיו יושבים עליו, אני שתף שזה. טוב, חברים, אני עוזב. לא, נו מה, או שאנחנו מטעמים את מה שאנחנו עושים, או שלא. אני גם קרקס מול אוויר, וגם אתם לא מתקשרים, לא בא לי. Tracking. I'm sure she's missile, forward right.